האזינו השמיים ואדברה ותשמע הארץ אמרי פי, ערוף כמטר לקחי צזל קטל אמרתי. ברוך השם זכינו להגיע לפרשת האזינו. פרשה הזו, פרשה מלאה מוסר ויראת שמיים. איך אני אוהב את הפרשה הזאת. זה אחד, אסור להגיד שמועה זו יפה, שמועה זו לא יפה. הגמרא אומרת שאסור להעדיף את חלקי התורה, כיוון שכל התורה מפי הגבורה קיבלנו אותה. אבל יש פרשיות שאתה מרגיש שמה, שיש שמה הרבה מוסר, יראת שמיים ודבקות בבורא ברוך הוא, והפרשה הזאת במיוחד אפשר למצוא אותה. כל הפרשה הזאת, משה רבנו לפני שנפטר, אומר מוסר לעם ישראל, הוא מלמד אותם חוכמה, בינה ודעת, ומלמד אותם, קראו לשמיים ולארץ, שהם יעידו בכם, שאם אתם לא תקיימו את דברי התורה הזאת, תדעו לכם, העדיות בכם, את השמיים ואת הארץ, הם יהיו העדים עליכם. כמו שהשמיים לעולם קיימים והארץ לעולם עומדת, כמו שאומר שלמה המלך, אז גם העדים עליכם לעולם יעידו עליכם. בשעה שלא תעשו רצון הבורא ברוך הוא ותלכו אחרי שרירות לבכם ותעשו חס ושלום עריות, מה כתוב שמה? ולא תקיע הארץ אתכם בטעמכם אותה כאשר קעת את הגוי אשר לפניך. כי את כל התואבות האל עשו אנשי הארץ אשר לפניך והקוץ בם, תקיע הארץ אותם. והאדמה, וזה האדמה. ומה עם השמיים? כתוב אצל השמיים ועצר את השמיים. למה? כי ארץ ישראל זה לא כמו מצרים כגן הירק אשר השקית אותה ברגליך. למטר השמיים תשתה מים, ארץ אשר עיני השם אלוקיך בא מראשית שנה עד אחרית שנה. מי מעיד בנו? השמיים והארץ. יהיו בסדר? והארץ נתנה את יבולה, ועץ השדה ייתן פריו, יהיה ברוך השם, יהיה גשמים בעיתם. מתי זה בעיתם? לילי רביעיות, שנהגו לא להסתובב. היום כבר כולם מסתובבים כל הזמן. אבל לילי רביעיות היו נוהגים לא להסתובב משום אגרת בת מחלת. זה איזו השדה אחת שהייתה מסתובבת. למה דווקא לילי רביעיות הייתה מסתובבת? כיוון שכתוב בלילי רביעיות נברא קליפה. והם מאורות בשמיים, ברכי השמיים, מארת כתיב. למה? היה חסרון של הלבנה, ואז נבראה הקליפה הזאת, והיא באה ומזקת את הבריות. היום אנחנו לא נזהרים בזה, גם ככה הזקים יש כל יום ביום. אבל לילי רביעיות ולילי שבתות. שבתות, אנשים לא נמצאים בדרכים, כל אחד מתקבץ לתוך הבית שלו, ככה זה בשבת. אז תקבלו מלכוש, תקבלו יורה, תקבלו גשמים, והאדמה תיתן לכם את היבול שלה. אז אלה העדים אם תהיו טובים, ואם לא תהיו טובים, הארץ תהיה יבשה, והשמיים יהיו כמו נחושת, לא יוזילו את הטלי ואת המטר על פני האדמה. על זה אמר, האזינו השמיים ואדברה, אתם העדים שלי, אני הולך כדרך כל הארץ, אומר משה רבנו. זהו, נפטר מהעולם הזה, מסכן משה רבנו הלך, הוא לא זכה להיות בכלל עשרה צדיקים שנכנסו לגן עדן בחייהם. אז זה אני שאלתי אתכם פעם, למה משה רבנו לא היה בתוך העשרה צדיקים? הרי אם היו שואלים אותי מי העשרה צדיקים שנכנסו לגן בחייהם, ראשון ובראשונה, בחיר האומה, יציר, הבחיר המין האנושי, קורא אותו הרמב״ם, זה משה רבנו. אז למה הוא לא נכנס חי לגן עדן? אז פעם נתתי לכם תירוץ, למה הוא לא נכנס חי לגן עדן? כיוון שהוא אמר, ארגני נהרוג. אם אתה עושה כן, אם אתה לא מוכה להם, אז לא רוצה שיגידו לי חס ושלום שאני דרשתי לעצמי, ארגני נהרוג. על זה שהוציא מהפה שלו, הלך משה רבנו ונפטר כדרך כל הארץ. אתה אמרת ארגני, אז אני אהרוג אותך. אז לא נכנסת חי לגן עדן. כמו שהוא אמר, מכני נא מספרך אשר כתבת. אמרת מכני, מכו אותו מפרשת תצווה. על זה שהוא אמר, צדיק גוזר, קהילת חכם אפילו בחינם היא באה, ואפילו על עצמו. והזוהר כותב שזה יותר חמור מהכל, שבן אדם מקלל את עצמו יותר מאשר מקלל אחרים. למה? כי אתה מקלל את עצמך, יש מלאכים נקראים מוררי יום, כך כותב הזוהר, תופסים את המילים האלה, עונים אמן, ולא יזוזו משם עד שיקיימו בו את הכללה הזאת. לכן זה חמור ביותר. טעם שני למה משה רבנו לא נכנס לגן עדן חי, כיוון שמשה רבנו היה לו אבון של חילול השם. מי אנחנו שנדבר על משה רבנו? אבל ככה כתוב, יען אשר לא קידשתם אותי בתוך בני ישראל, לא תביאו את העדה אל הארץ אשר נשבעתי לאבותם. הקדוש ברוך הוא אמר, דבר לסלע, ואתה הכית את הסלע? יש לך אבון של חילול השם. והגמרא ביומה פיוון ועמוד א' אומרת שאבון של חילול השם לא מתחפר לבן אדם עד המוות.
רק המיטה יכפר לו, שנאמר, אם יכופר, לכן העוון הזה, אתם מותון. רק כשבן אדם נפטר מהעולם, יתכפר לו העוון של חילול השם. זה עוון קשה, הוא נושא אותו כל ימי חייו, וכל ימי חייו יש לו איסורים על העוון הזה. זה עוון חמור ביותר. אז, מה? שעשה קידוש השם, שאלה אם זה מחפר, לא יודע, אולי קידוש השם מחפר על חילול השם, צריך למצוא מקורות, אפשר סתם להגיד את זה. הנה, נסו לאומן, כל כך הרבה אנשים, 35,000 איש, אז בא איזה חילוני אחד והחליט לקנטר, מה אמר? עשה כתבה, 16 אנשים נתפסו עם סמים, ובאוקראינית אחת נדרסה, איזה חילול השם הדתיים עושים? יא אמא, 35,000 איש ומצאת רק 16 אנשים עם סמים? 35,000 איש, בוא נלך לתל אביב, בוא נלך ביחד לתל אביב, נראה על מטר מרובע כמה יש שם מחזיקים. לא, מה אתה מחפש? להסנית את הדת, זה מה שהם רוצים, להסנית את הדת. 35,000 איש מצאו 16 עם סמים, וואה, הנה, בוא נעשה עכשיו אמנון לוי, בוא נעשה עכשיו תוכנית, אה? סמים קלים אתה אומר שמותר? אתה אומר מותר סמים קלים? טוב, שנאמר כך לך סמים. זהו. אז אנשים שרוצים להסניב ולעשות כאילו יש חילול השם, יותר חילול השם זה זה שפרסם את זה, שעוונו יותר גדול משלהם בכפל כפליים. זה שפרסם את הכתבה הזאת, אותו חילוני. שהוא ידע לעצמו שזה שאתה חילוני זה לא אומר שאתה פטור מהתורה. מה אתה חושב? חילוני עושה חילול השם. זה לא דנים אותו? בטח דנים אותו, על הכל דנים אותו. כותב הרמב״ם באיגרת פתח תקווה. שירבעם בנבט שחיק עצמי, היינו עמך שמו. והיה גדול גדול הגדולים ירבעם בנבט. תפתחו את הגמרא סנהדרין קב, היה גדול הגדולים ירבעם בנבט. והוא גדול הגדולים, כותב הרמב״ם, ועוד אנחנו מאמינים באמונה שלמה, שאחרי שיגמרו להיפרע ממנו על כל חטות ירבעם אשר חטא והחטיא את ישראל בעבודה זרה, ולא נתן להם לעלות לרגל, ייפרעו ממנו גם על מצוות סוכה שלא קיים, וגם על מים אחרונים שלא קיים. על הכל ייפרעו, וגם אותם חילוני שנפטר. מה אתה חושב, שיש שם בבית דין של מעלה דינים אחרים? זה חילוני, סגרו את הספר, תביאו לנו ספר אחר. את אותו שולחן ארוך! כמה פעמים ביטל קריאת שמע, כמה פעמים ביטל תפילה, כמה פעמים ביטל לולב, כמה פעמים ביטל מצה, הכל, אתם יודעים, איפה הם ימצאו את עצמם? אנחנו מתים מפחד מה מחכה לנו, אחרי שאנחנו משתדלים ועושים וחזרנו בתשובה ומתחפרים ועושים תעליות ותיקונים וצדקות ומתים מפחד, האור רועד לנו ממה ש... פשט פעם, לא היה חיסונים, לא היה אנטיביוטיקה, זה היה סכנת נפשות. גם היה אותו דבר בירושלים הנצורה, שאמרו הבריונים, אנחנו מתירים רק להוציא מתים מהשער, וככה התגנב רבן יוחנן בן זכאי מחוץ לחומות ירושלים. העמיד פנים של מת, ורצו לדקור אותו, אז אמרו רבן דקרו, והגן עליו בן בטיח, זה היה בן אחותו של רבן יוחנן בן זכאי, שהוא היה מהבריונים, אז היה לו מישהו קשר מבפנים. אז הגן עליו בן בטיח, אמר טוב תתנו לו, תתנו לו, ואז נתנו לו לצאת, והוא ידע שהדוד שלו חי, ודיבר עם אספסיאנוס, תן לי את כרם תיבנה, ואם לא היה עושה את זה, היום לא יודע אם היה יהדות. ברור שכתוב לא תשכח מפי זרעו, אבל מעט השם הייתה זאת השגחה פרטית, אם לא כרם דיבנה שהלך אחר כך רבן יוחנן בן זכאי והעמיד את התורה באותה שעה, כמה תקנות? תיקן רבן יוחנן בן זכאי כדי שהתורה לא תשתכח. זה היה בזכות שמתים לא קוברים באותו מקום. תמיד מוציאים אותם החוצה מהעיר, היו קוברים אותם שם. רוסיה הקומוניסטית הבינו אותו דבר. עשו שם גדר ליהודים גטו, אמרו אף אחד לא יוצא, רק לקבור מתים אנחנו מתירים לכם לצאת. טוב, אז לא היה ברירה, אנשים מתו, אז הלכו עם העגלון, בחוי, צער גדול, וקברו, טוב, חזרו בחזרה. עכשיו, יהודים כמו יהודים, הראש שלהם עובד ביזנס. ככה זה יהודים. איפה שאתה לא הולך בעולם, איך אפשר לעשות כסף? המוח היהודי זה משהו מיוחד. איך אפשר לעשות כסף? אז אמר איזה אחד לחבר שלו, בוא תשמע איזה טריק. אנחנו, יש לנו פה את הסחורות שלנו, בדים, תבלינים, אני יודע מה, כל מיני דברים למכור אותם. הם לא נותנים לנו לצאת, אך ורק לצאת בשביל מתים. בוא נכניס לתוך הארון של המתים את כל התבלינים, את כל הבדים, את כל הסחורות, נלך למכור את זה בחוץ, אחרי זה נחזור ועשינו קופה. אמר לו, וואלה, אתה צודק. הכניסו את כל הסחורות שלהם לתוך הזה, לתוך הארון מתים, ונסו, מת,
אוי ואבוי, היה צעיר, קראו לה מספדים, קראו לה מקוננות, היה צעיר מת, טוב, פתחו להם את השערים, פרויסקה, פנימייב, שתו איתה, חדשו, אז לא, יאללה, תיסו, נסו. הלכו היהודים, מכרו את הסחורות בכסף טוב, למה? כי הם מתחרים. אז הם היו היחידים, העלו את המחירים עד השמיים, ולקחו את הכל, בדיוק ככה היה במכת דם, רבותיי. למה קוראים למכת הזאת מכת דם, דמים? למה דמים? כי תרתי דסתרי, היהודים מכרו מים למצרים, אז עשו מזה הרבה דמים, דמים זה גם כספים. עכשיו, כל היהודים עשו יד אחת. כמו הסוחרים של שוק מחנה יהודה, שעושים יד אחת ומרימים לך את המחירים עד לשמיים. אני שואל אותה, תגיד לי, זה נראה לך הגיוני אבוקדו ב-38 שקל? מה נראה לך שזה זהב? הוא עושה לי, בלמה הוא מוכר? אני אומר לו, ואם הוא יקפוץ מהגג, גם אתה תקפוץ מהגג? הוא עושה לי, וואלה, כן. מה, אני אשאר לבד על הגג? אז זהו, הם כולם יד אחת. היהודים בזה, במצרים, עשו יד אחת. נמכור מים למצרים? 200 שקל בקבוק, 200 זהובי זהב בקבוק מים. אז לא היה למצרים ברירה, ומזה התעשרו עם ישראל, מכת דם, בלשון דמים, הרוויחו עם ישראל את כל הכסף, עשו יד אחת. אז זה עכשיו, מכרו את הסחורות שלהם במחירי עתק. למה? כי לא היו מתחרים. חזרו וחזרה. למחרת, אמר לו החבר שלו, בוא נלך עוד הפעם. ראית איזה רווח יצא לנו פי 3, פי 5 ממה שאנחנו רגילים להרוויח. בואו נעמיס את הסחורות. העמיסו את הסחורות בלילה ויצאו עוד פעם. קראו לה מקוננות, קראו לזה, הלך צעיר, מת צעיר. מה זה הבן אדם היום כאן מחר בקבר? היי, חרשו, אשתו איתה. בסירבה, איזה סודה. יאללה, תפתחו להם את השערים, פתחו. ככה כל יום הם היו מוציאים. יום אחד כבר הרגל עושה את שלו, כבר לא הם בחו. כבר התרגלו. אז כבר לא בחו, הלב נהיה גס. באו לצאת, ובא שם הרוסי, אומר רגע. אמר לו, מה קרה? פתחו. אמרו לו, מה פתחו? ביזיון המת! אל תעשה את זה לעבדיך! אמר להם, לא, פתחו. אמרו, לא, התחילו לבכות, לבכות. אמר, עכשיו אתם בוכים, הייתם צריכים לבכות לפני. אם הייתם בוכים לפני, לא הייתי תופס אתכם. הכניס אותם לצינוק. אתה יודע מה זה עבודות שירות במוסקבה? הכניס אותם לצינוק. אמר להם, אם הייתם בוכים לפני, זה לא היה קורה. אומר המדרש, אם הייתם בוכים באלול וביום כיפור, לא הייתם צריכים לבכות כל השנה כולה. אם הייתם בוכים לפני, לא הייתם בוכים כל השנה כולה. מה אני צריך להביא עליכם צרות כל השנה? וכי הקדוש ברוך הוא רוצה להביא עלינו יסורים חס ושלום. הקדוש ברוך הוא בעצמו בצער. הגמרא אומרת בחגיגת עדווה ובסנדרין דף ממווה, קלני מראשי, קלני מזרועי, מלמד שאדם בישראל מצער, שכינה בצער ביחד איתו, שמצטער מזה. אז אנחנו צריכים לבכות, לפחות אנחנו בוכים, יודעים שיש על מה לבכות. אבל יש כאלה, והעיר שושן צהלה ושמחה. צורכים, אוכלים, שותים, מעשנים, מחששים. מה אתה אומר? חצר, זה יופי, יופי משה. אתה יודע טוב מאוד מה הולך שם, אני מבין, ברוך השם. מעניין איך, איך אתה יודע? היית שם? מתי פעם? בוואטסאפ? יופי משה, הרב מוצפי שמע את זה? אני אלשין עליך. בוואטסאפ, בלי עין הרע. אומר במדרש, שיחת לא לא בניו מומם, על האדוני תגמלו זאת, עם נבל ולא חכם, על אוהביך קניך. כתוב שמה, שיחת לא לא בניו מומם, שיחת לא בלמד וו. ואחרי זה כתוב בלמד א', שיחת לא לא בניו מומם. אז הזוהר מבאר, זוהר פרשת עשינו רש צדיק זין, אומר שמה הזוהר, שיחת, כשאדם עושה עבירה, מחלל שבת, מדבר לשון הרע, אוכל מאכלות אסורים, לא שומר את הברית, שיחת לא, איפה השחתה הזאת מגיעה? להקדוש ברוך הוא? מה זה משנה להקדוש ברוך הוא? מישהו בפעם אליי מאוד רצה לעשות קעקוע. אמר לי, רב, אני מאוד רוצה לעשות קעקוע. מה אכפת להקדוש ברוך הוא אם אני אעשה או לא אעשה? אמרתי לו, הקדוש ברוך הוא, זה לא משנה לו אם אתה תעשה או לא תעשה, אם תשמור שבת או לא תשמור, אם תשמור את הברית או לא תשמור. הוא נשאר הוא, כלום לא משיג אותו. אלא מה? אבל לך זה משנה.
אתה צריך להיות צייטן וחייל, הוא העמיד חוקים, הוא מצפה שתעמוד בחוקים לטובתך, למען חייך. נתתי לך את התורה הזאת שלך יהיה טוב. מזל, הצלחה, ישועות, נחמות, אריכות ימים, זקנה טובה, נחת, ואני לא מדבר כבר על העולם הבא. בשבילך, אתה תציית לחוקים, יהיה לך טוב. אתה החלטת ללכת בשרירות לבך, לחפור לך בורות נשברים, תעשה מה שאתה רוצה. לא, זה לא ישנה, אבל לך זה ישנה. זה העניין, שיחט לא, אדם עושה עבירות, למי הוא משחט? לא, להקדוש ברוך הוא, עונה הזוהר, לא, בניו מומם. החטא יבוא עליך, המום יבוא אליך, הצרה תבוא עליך, מי צריך את זה? מי צריך את זה? העולם הזה עובר, חזל אומרים, הלוואי כמו צילו של אילן, אלא כמו ציפור מרחף באוויר, תנסה לתפוס את הצל של הציפור, אתה לא מצליח מהמהירות, אתה סוגר את העיניים, פותח, כבר בין 20, סוגר את העיניים, פותח כבר בין 40, סוגר את העיניים, פותח כבר בין 60, הכל רץ. אתה, איפה אתה תראה את זה? בילדים שלך. הילדים שלך, הבאת אותם, רק אתמול היה, הרמתי אותו, החלפתי לו חיתולים, היום ויגדל הנער ויגמל. אתה רואה אותו כבר נהיה, עכשיו כבר לחתן אותו, אתה לא מאמין לך, הכל רץ, רץ, רץ. אז לא שווה, אומר הזוהר, זה רבי שמעון אומר את זה בזוהר. לעשות רצון השם יתברך וללכת בעולם הזה עם השם, אתה מקבל טוב. אל תחשוב שאתה תרוויח מזה שאתה תגנוב, שאתה תרמש, שאתה תדבר לשון הרע. על זה אומר שיחת לא? לא, בניו מומם. והבן איש חי אומר לא, לא, למד וו למד א', אותיות אלול. אותיות אלול, למה אלול? בא לומר לך שאם יש לך מום, אז אלול זה הזמן לעשות תשובה ולתקן את הכל, אם לא יבואו עליך אחר כך יסורים, כמו הסיפור הידוע עם רבי זושה. מכירים? משה, אתה מכיר את הסיפור עם רבי זושה? היה פעם שתי האחים הקדושים, רבי זושה ורבי אלימלך מליז'נסק. פעם אחת, הלכו. היו עוברים מעיר לעיר, מעיירה לעיירה, ללמד תורת היהודים. פעם זה לא היה כמו היום, אתה עושה שיעור אחד, רואים אותך באינטרנט בכל העולם. זה לא היה ככה. היה צריך רבנים, גם כן, מסירות נפש, לקטט את הרגליים שלהם. זה גמרא במסכת בבא בתרא, בדף יהוד. הגמרא אומרת, אשר קומתו נער יצא, מי שכמת עיניו בעולם הזה, אומרת הגמרא שמה, לא, זה גמרא בחגיגה בדף יוד ג' בגמרא בבבא בתרא בדף יוד, הגמרא אומרת, תלמידי חכמים שהלכו מעיר לעיר, מעיירה לעיירה, הקדוש ברוך הוא מביא להם שכינה יחד איתם בעולם הזה ובעולם הבא. על מה? על זה שהם כיתתו את הרגליים שלהם, מעיר לעיר, מעיירה לעיירה. פעם לא היה אינטרנט, לא היה ספרים כמו היום, הדפוס לא היה מפותח. מה יעשו אנשים שגרים רחוק? אם אתה גר בירושלים, מקדם קדמתה ירושלים הייתה עיר של סופרים וחכמים. אבל אם אתה גר עכשיו במטולה, מי נמצא שם עכשיו במטולה? בשלומי. מי נמצא בכלל בשלומי? שלומי עולה. מי נמצא שם? מי נמצא? אני כבר לא מדבר על כפריסין וכל מיני מקומות נידחים, הרי יהודים פזורים בכל העולם. אז רבי אלימלך מליז'נסק ורבי זושה שמו נפשם בחירוף נפש ללכת ללמד תורה גם את הרחוקים. יום אחד הגיעו לאיזה בית מלון, היה קור כלבים, חורף היום ונורא, זה חורף של רוסיה, פנים עייף, שם שלג מטר נקרא עוד שלג קל, מטר, לא ידעו מה לעשות, נכנסו לתוך האכסניה, באו לקבלה, שם לאכסניה, אז היה שם פקידה ערבייה, גם שם הגיעו, לכל מקום הם מגיעים שיהיו בריאים, אולי שאלו. נחילה, תמחקו את המשפט האחרון. פעם איזה מישהו אמר לי, הוא הלך פה לבית בלון, אז אנשי צוות שם ערבים, שומרים ערבים, אז זה ערבים, כולם ערבים, בדסק, בקבלה ערבים, כולם ערבים. אז הוא בא למנהלת של המלון, פה במלון כאן, בא למנהלת של המלון, אמר לה, מה זה פה? כולם ערבים, אין יהודים? למה? כולם ערבים. אמרה לו, גם אני ערפייה, יש לך בעיה? ברח, אמר, ברחתי, כל עוד נפשי בי. זה הכל, הגוי אשר בקרבך, ואתה, הנה, התקיים בנו היום, מה נעשה? אז היה שמה את הדסק, שלום, אפשר לעזור? כן, אנחנו שתי אחים, אנחנו מחפשים חדר. חדר אחד, לשתינו זה מספיק. את יכולה בבקשה לסדר לנו חדר ללילה, אנחנו נשלם כמה שצריך. אמרה להם, המלון תפוסה מלאה, אין מקום. אמרו לה, תמצאי משהו, לא אכפת לנו, מחסן, משהו. אמרו להם, אין כלום, הכל מלא. אמרו לה, קור כלבים, איך אנחנו נצא עכשיו? אמרה, מה אתה רוצה, אני אשמה שאתם יצאתם בלי לבדוק את המזג האוויר?
אתם, בעיה שלכם, פעם הבאה תלחצו בטלפון מזג האוויר והתקבלו את העדכונים. אני אשמה? אמרו לה, מה, אבל זה לא תעמוד על תמריך. היא גויה, שיקצה. מה אכפת לה לא תעמוד על תמריך? אמרה להם, מכילה, החוצה, ברה. אמרו לה, את יודעת מה, בוא נעשה ככה. יש כאן את הפאב. יש כל מלון, יש לו בר, בר מינן. אתה יודע, שמוכרים שם כל מיני שתייה חריפה, XO, בלו לייבל, אני יודע מה, ג'וני ווקר, כל מיני שמות של מלאכי חבלה. ובגלה, חייב שיהיה גם בגלה. למה? זה מצמי, כדי שתזמין יותר. אז זה בגלה וזה, יש פה ספות. תני לנו לישון כאן בבר, אנחנו נשען כאן, ונשלם לך על חדר שלם. אמרה להם, לא אכפת לי, אני מסכימה. אמרה בעלת האכסניה, תביאו לי בבקשה את הממון מראש. אמרו כמה עולה, אמרה להם, 3 מטילי זהב. אמרו לה, אין בעיה, הוציאו את הכסף, הביאו להם. אמרה, לכו תשנו בבר. הלכו ישנו שמה בבר, רבי זושה ישן בצד אחד, ורבי אלי מלך מליז'נסק אמר, אני צריך אוויר, אני יושן ליד החלון. ישן בספה ליד החלון, פתח קצת את החלון, ישנו. בינתיים היה בדיוק הסילבסטר של הגויים והרורים, שונאי ישראל, הלכו שם, באו לבר בשתיים בלילה, והשתקרו, ושתו, והזמינו, עוד הקפיצו, ושותים, השתקרו, איבדו את הצפון, באו, אמר להם איזה אחד מהגויים שלהם, שרק להם, היי, יש פה יהודים, יהודים? בוא נטפל בהם. תפסו את רבי זושה, עזבו את רבי אלילך מליז'נסק, למה הוא היה ליד החלון, לא שמו לב אליו, תפסו את רבי זושה, תפסו אותו, טח, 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 את בעליות, טח, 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 הוא לא, לא, תעזבו אותי, רחמיו על כל מעשה וזה כאבים, תעזבו אותי, עכשיו הוא היה גם חלשלוש, הגמרא אומרת דף עין א', מסכת יומא, תלמידי חכמים חלשים כמו נשים, אליכם אישי מקרא, אלה תלמידי חכמים שחלשים כמו נשים. הם לא, הוא לא מרים משקולות עכשיו במכון. אז מה הוא יעשה? תפסו אותו, גמרו אותו מסכן, כולו מדמם, כולו מרגיש כל הגוף שלו כמו לב. עד שהם הלכו, הלכו לעשות עוד סיבוב בבר, ההוא בקושי יחיה את נפשו, ישב על הספה, נרגע, נרדם. עוד הפעם חזרו הגויים, בואו עכשיו נראה לו מנה אחת הפיים על זה שהוא הרג את ישו. בואו לכאן, תפסו אותו מהרגליים, טח, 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 ברגיעה, וואי, נגמר. התחלה לגמרי מסכן. טוב, הלכו הגויים. הוא אמר, מה זה, אני לא מסוגל יותר. איזה כאבים, אני לא יכול, אני הולך מפה, אני לא אכפת לי להיות בחוץ בשלג, אבל לא בתוך המקום הזה שהרגו אותי. הלך לאח שלו, רואה אח שלו יושן שנת ישרים. אמר, מה זה? אותי כאילו פעמיים והוא לא משתתף? מה? צריך לחלק את השטר חוב. אמר לו, רבי אלי מלך, נאי, תעזוב אותי. רבי אלי מלך, רבי אלי מלך, רב מלך, רב מלך. אמר לו, די, אני באמצע, זה אני עייף, עזוב אותי, זושה. אמר לו, רב מלך, אני חם לי, אני רוצה להיות ליד החלון. כבודו ילך בצד השני. מה אתה אומר? אמר לו, טוב, איזה נאג'ז, הלך. ישן ההוא שמה, ורבי זושה הלך לשם ליד החלון. הלך ליד החלון, פתח את החלון, אמר לפחות שאני ארגע קצת מכל הכאבים והכחולים שעשו לי בגוף. פתח את החלון, נרגע. עוד הפעם, באו הגויים, יאללה! באו לתפוס את רבי אלי מלך, אמר להם הגוי, לא, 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 על זה הלכנו פעמיים, עכשיו בוא נלך על השני. תח, תפזו אותו, גמרו אותו. מה למדת מכאן? את הגמרא בעבודה זרה נוני. מה אומרת הגמרא? יסורים חולאים ונאמנים. מה זה יסורים רעים ונאמנים? נאמנים בשבועתם. שאם הם נשבעו שהם יבואו על פלוני, לא יעזור כל התיצקי שאתה תעשה, כל הכביש עוקף, אם כתוב לך להתייסר. וגם אם תנסה לעשות כל מיני קונצים ותחבולות כדי לברוח מזה, זה לא יעזור לך כלום. מה שכתוב לך, אתה תקבל. זה מה שאמר, שיחת לא? לא, בניו מומם. המום בך, אתה הורס לעצמך גם אם אתה לא יודע שאתה הורס לעצמך. היה פעם איזה אחד, קנו לו מתנה. איזה מתנה קנו לו? אמרו, הוא אוהב מכונית מיני קופר. שמעתם על המכונית הזו? יש מכונית ניסנג'וק.
שמעתם על המכונית ניסנג'וק? דווקא מכונית יפה, אהרון. מכונית יפה ניסנג'וק. פעם איזה אחד בא לאבא שלו, אמר לו, אבא, אני רוצה תביא לי ניסנג'וק. אמר לו, אין לי כסף, אבל אני אביא לך ג'וק, תקרא לו ניסן. אז זה המקסימום שאני יכול. אז זה רצה מיני קופר משהו, חבל על הזמן. עכשיו, זה מכונית קטנה, אבל יקרה. מכונית יפה. טוב, הלך, קנו לו, המשפחה שלו, אספו כסף, אמרו מגיע לו יום הולדת 60, שיקבל את מה שהוא תמיד חלם עליו, הוא תמיד נוסע במסעיות ענק, בטון, ענקיות, משהו פוחלץ, מפלצת. אז אנחנו נקנה לו לאבא, נעשה, נאסוף מכל הילדים ונכדים והזה, נלך, נקנה לו מיני קופר אדומה. טוב, שמו, קנו לו מיני קופר אדומה, ושמו אותו בחנייה שלו. עכשיו ההוא שלוש בלילה חוזר מהעבודה, היה איש עצבני, גס, רועם, מכונית על החנייה שלו. אמר, נמאס לי כבר מהשכנים האלה, תופסים את החניות, אני אלמד אותם לקח. נתן גז, טח, מעך את כל המכונית, והכנה את האוטו שלו אחרי שהזיז אותה, גמר על המכונית. עלה למעלה, פתאום עושים לו הפתעה, זורקים עליו בלונים. נו, נהנית מהמתנה שלך? אומר, לא נתתם לי שום מתנה, איזה מתנה? אמרו לו, בטח, קנינו לך מכונית אדומה. אמר להם, איזה אדומה? מיני קופר? אמרו לו, כן, חנייה, שמנו אותה גם בחנייה שלך, אהבת? הוא היכה על הראש שלו, אמר, אוי, וואי, מה עשיתי, הרסתי לעצמי. אותו דבר בן אדם, עובר עבירה עם בחורה, עובר עבירה עם בחור, עובר עבירה עם העיניים, עובר עבירה עם זה, עובר עבירה עם שבת, עובר עבירה... הוא חושב שלאחרים, את אחרים הוא הורס. גנבת, שחת, רימית, עשית, את עצמך לעצמך אתה הורס. הדאוד הכתיב שיחת, לא, לא, בנאב מומם. את המכונית שלך אתה הורס, את השפע שצריך לעבור אליך אתה מקלקל. אז עדיף תמיד ללכת בדרך השם. לא יכול להיות מציאות שבן אדם יעני מהמצוות, ייפגע מהמצוות, יחלה מהמצוות. אין דבר כזה. כך מוכח מהגמרא בדף י"ז במסכת מעילה בבבלי, ושם כתוב סיפור עם רבי ראובן בן יצטרובל, שהוא רצה לבטל את הגזרות, וכל המפרשים כתבו שאין מציאות כזאת בכלל בעולם שאדם ייפגע ממצוות. שומר מצווה לא ידע דבר רע. שבת סמך ג' אז ממילא מי ששומר על המצוות, המצוות שומרות עליו, מביאות לו שפע. אז זה העניין, כמה אדם צריך להיות ירא שמיים בתכלית. עם נבל ולא חכם. איך נהפכנו להיות לעם נבל? למה אנחנו עם נבל? אתם יודעים, יש מקומות באירופה שכניסה לישראלים אסורה. למה? למה הם לא רוצים להכניס אותנו, את הישראלים? בגלל ביבי? יופי, משה. אתה שמאלני? משה? אתה בבולפורד? אתה לא יודע מה אתה. יש גם הרבה בתל אביב, גם לא יודעים מה הם. מבין. לא, אני מבין, אני מבין. היום אתה משהו מיוחד היום, משה. היום אנחנו סימפטומים חדשים, אנחנו פוגשים פה. בכל מקרה, מה שכן, למה אנחנו עם נבל? אתה יודע למה יש אנשים שלא רוצים להכניס ישראלים או לא רוצים לקבל אותם? כי היה ישראלים, אני מאמין שזה גויים, שהם הלכו לבתי מלון ורוקנו את כל מה שאפשר לרוקן. אפילו עם מפתח שוודי הביאו והוציאו את הברזים. כן, הוציאו, ממש. הבחורה שעושה ניקוי חדרים, היא יודעת, היא נכנסת לחדר עם שתי ישראלים עוברים במסדרון, היא יוצאת, הלך על העגלה שלה. עשו אותה כמצולה שאין בדגים. גמרו לה על העגלה. הוא אומר לבן שלו, תיקח. אומר לו, אבא, אבל אין לנו אמבטיה. למה לקחת קצף אמבטיה? אמר לו, תיקח, אולי יום אחד נעשה אמבטיה. תיקח. אם יש את השוקולדים שם, בכלל. נגמר. כשילמנו, אז מותר. אם שילמנו, אז מותר. לא סיפרתי לכם, פעם הייתי במיאמי, מישהו בא למקווה. עם מגבת, שיש עליה אס ענקית בצבע תכלת וטורקיז של מלון סונסטה באילת. אז באתי אליו, אמרתי לו, שמואל, מה זה? מה זה? זה גזל מקטריק בראש, זה עם מלא אבונות, מה יש לך אתה? מה זה האס הזה? אומר לי, אס? זה שמואל. אתה מבין, לוקחים הכל. עם נבל! למה נבל? כי לא חכם.
אם היו מחכימים בתורה, אם היו לומדים שגזל מקטריג בראש, אם היו לומדים שהשם זוכר כל הנשכחות, הנה קראנו זיכרונות בראש השנה במוסף, זה הראשון, זוכר כל הנשכחות, אתה ואין שכחה לפני כיסא כבודיך. אם היינו יודעים מה זה, איך דנים בשמיים, אז היינו לומדים את כל זה, אז בטח לא היינו לוקחים. ובטח היינו מחזירים שווה פרוטה, אפילו מחזיר קורה מרש הבירה ומקעקע את הבירה כולה ומביא העיקר כדי... העיקר אל תחזור לעולם הזה. אני אומר לכם רבותיי, הדבר הכי חשוב, תעשו לעצמכם טובה, תנקו את עצמכם. ניקיון טוטלי, פסח. שום דבר שיש לי ביד לא יש שלו שלי. הכל אני מחזיר, גנבתי, מחזיר למי גנבתי, השיב את הגזלה, אשר גזל, לא יודע ממי גנבתי, עושה צורכי ערבים, פגעתי במישהו, הולך מבקש סליחה, אל תבואו לעולם הבא עם חשבונות, אתם לא תדעו איך תצאו מזה, עדיף עכשיו כאן להתבזות, להפסיד, להתענות, ולא שם למעלה, כי שם למעלה משלמים ביוקר, עדיף לשלם כאן, אז התבזית, תלך למלון סונסטה, אתה גם לא חייב להגיד להם לקחתי, חבר שלי לקח. חבר שלך? כמו איזה אחד בא אליי, אומר לי, הרב, חבר שלי ביקש ממני לשאול אותך, אני רוצה תיקון. אמרתי לו, כן? מה קרה? הוא אומר לי, הוא עבר איזה עבירה בעריות, אז הוא מתבייש להגיד לך, אבל הוא רוצה תיקון. אמרתי לו, כן? חבר שלך? זה כן, הרב, חבר שלי, נו. אמרתי לו, נו, מה הוא עשה? הוא אומר לי, הוא עשה כך וכך, והיה כך וכך וכך, ואחרי זה עוד הפעם כך וכך. אמרתי לו, מה? אני מקפיד עליו! איך עשה עבירות כאלה? הוא אומר לי, הרב, אבל לא התכוונתי! לא התכוונתי! לא התכוונת. על ראש הגנב בוער הכובע. לא התכוון. זהו, למה אני עם נבל? כי לא חכם. לו חכמו ישכילו זאת, יבינו לאחריתם. אדם יעשה כל אשר לאל ידו כדי להשיב את הגזלה, כדי לעשות שבת אבדה, כדי ללכת להתנצל מכל מי שהוא פגע בו. בעלי תשובה ביום שחזרו בתשובה יעשו את כל העבודות איפה עבדתי, מפה לקחתי מצית, מפה לא החזרתי את הדיסק לחבר שלי, את הג'ינס הזה לא החזרתי לחבר שלי. הכל להחזיר, לנקות את הכל. אני הייתי פעם חייל, פעם מזמן, לפני 200 שנה. אז הייתי חייל, אז כשהייתי חייל נסעתי באגד. עכשיו הייתי על אזרחי, זאת אומרת, לא, לא, לא על מדים. ונכנסתי ונתתי להם את הכרטיס של הצבא שנקבו לי. אז היה מנקבים. טוב. אז היה אסור לעשות את זה. ונסעתי על אזרחי ונקבו לי בתור חייל. אז חזרתי בתשובה והרגשתי שגזלתי את אגד. כי זה לא היה בסדר שעשיתי את זה, וניצלתי את זה שהייתי חייל, לא משנה ששחטו אותי 3 שנים בצבא, אבל לא משנה, לא משנה. אז אני הייתי צריך להחזיר, אז הלכתי לבניין יהב, אתם יודעים איפה זה? בכניסה לירושלים, ישבה שמה נציגת שירות של אגד, אני מדבר איתכם לפני 20 שנה הסיפור, ישבה שמה נציגת שירות של אגד, אמרתי לה, תשמעי גברת, אני חזרתי בתשובה, ואני נסעתי על אזרחי, וכרטסו לי בכרטיסייה של החייל, ואני מצטער על זה, ובאתי להחזיר את הגזל. אז היא, שונאת דתיים בדם, באה מצאה לעצמה הרמה להנחתה. אני מזועזעת, איך עשית דבר כזה? גנבת את המערכת? איך אתה מעיז? אמרתי, תשמעי גברת קליפה, אני הייתי במטרס שלך, מה את באה לתת לי מוסר? הרי אני מדבר שאני הייתי חילוני, עכשיו אני דתי, חזרתי בתשובה, אני בא להחזיר. מהמטרס שלך, אני זועזעת, את כלות נשמתי, אני לא מוכלת. אמרתי, את לא צריכה למחול, למה של אבא שלך אגד, תגידי לי כמה לשלם וזהו. לא יודעת, אני מזועזע. אמרתי, אל תזדעזעי, נשמה, אל תזדעזעי. יא רבי, יש לה איזה משהו בחורה, שונאת דת. אמרתי, אז מה אני אעשה? אתה לא יודעת, אני לא יכולה למחול על זה. אמרתי, התקשרתי לרב שוורץ בנתניה. אמרתי, תשמע הרב, יש לנו פה סיטואשן. אמר לי, מה? אמרתי, תשמע, היא לא רוצה למחול, ואני לא יודע, הוא אומר, תאריך, תעשה אסטימייט, כמה בערך נסעת? אמרתי לו, אני לא יודע, הוא אומר, תיתן להם יותר ממה שנסעת. הבאתי לה 100 שקל, אמרתי לה, שיהיה לך... שלום שלום אל תבוא לי בחלום, זהו זה, הבאתי לה והלכתי. אתה רואה מכאן, ככה אדם צריך לעשות, כל מה שהוא לקח, גזל בשוגג, ביודין, במזיד, הכל תיתן
ושלום, שלא יבואו אליך אחרי זה עם תלונות אחר כך. אמר לי איזה אחד שהוא עשה את אותו דבר ברכבת, היה נוסע, והוא בא לרכבת שם בדוויטקה, יש להם שם את התחנה שלהם, אז הוא בא להחזיר, והזאת שהוא בא להחזיר לה, אמרה, אתה יודע כמה יהודים באים אליי כל פעם משלמים את הכספים שהם לא נסעו ברכבת? אמרתי לה, בחייתק, וגוי, פעם אחת בא אלייך איזה ערבי? תגידי את האמת. אמרה, אני מנועה מלענות על זה. מנועה. אופה, הנה, ראיתם? מנועה. את המאה שקל היא לקחה לעצמה? מי, היא הקליפה? היא צריכה עכשיו לבוא אליי לתיקון. אני מזועזע ממנה אם היא תבוא לתיקון. אני מזועזע. לא, אבל תמיד אם אתם מחזירים שיביאו לכם קבלה, שהפקידים לא הכניסו את זה לכיסים שלהם, אז תמיד צריך שיהיה קבלה מאגד שקיבלת את זה. בכל מקרה, על זה אמר עם נבל ולא חכם. למה עם נבל? כי לא חכם בתורה, אם יהיה חכם בתורה, ידע לנקות את עצמו ולהיות מזוכח. בהזדמנות הזאת אנחנו רוצים לבקש מחילה ממשה, משה, מחילה וסליחה וכפרה, על כל מה שהשפלתי, פגעתי, צחקתי, מה שידוע. מה לא ידוע? יופי, יופי, תזרה. אתה מוכה לי? ברוך השם, אם לא אתה חוזר בגלגול, אז בטח שאתה מוכה לי. טוב, ואנחנו מוכלים גם לכולם, ואני גם מבקש מחילה אם פעם פגעתי במישהו, הקדוש ברוך הוא יסקה אותנו לעשות תשובה מעליה, להיות עבדים שלו, לשמח אותו, יראו עינינו, ישמח ליבנו בעגלה ובזמן קריב ונאמר אמן. ספרים ו-USB נמצא אצל אהרון בחוץ. רבי חנניה בן הקשה אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות. השם יתברך בעזרת השם שברך אבותינו אברהם יצחק ויעקב דוד יוסף ושלמה, ויברך את כל הקהל הקדוש הזה וכל המאזינים בארץ ובארצות הגולה. הקדוש ברוך הוא יזכה את כולם לחתימה טובה, לגזרות טובות, משאלות ליבנו לטובה, וכל אשר נעשה נצליח, ונזכה שהשנה הזאת יבוא משיח צדקנו במהרה בימינו אמן. רבי חנניה בן הקשה אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל לבחר חרבה להם תורה מצוות שנימר אדוני חפץ נמר צדקו יגדיל תורה ויאדיר.